במעדרת המדע. מכירים את הילדים האלה מהכיתה, שיכולים להוציא קולות מוזרים מהבטן ולשגע אתכם? הערב אנחנו חושפים בפניכם את כל הסודות של הדיבור מהבטן, או למה אנחנו מאמינים לבובות שמדברות. הגיע הזמן שמישהו יעשה סוף למחדל הזה. זה הכל בגלל אשליות. האשליה הראשונה קשורה לחוש הראייה שלנו ולדרך שבה הוא משפיע על קליטת מידע מהחושים. נכון. מה שבאמת מיוחד בדיבור מהבטן זו האשליה השנייה. האשליה החברתית. זה מה שעושה את הדיבור מהבטן למיוחד באמת. הוא השילוב בין שתי האשליות. הן אלו שמבלבלות את המוח שלנו ואותנו. אז בכל השנים האלה, כשהמוח שלי מין שקר מתצפרדע באמת מדבר עליי, זו הייתה רק אשליה? רוצים להבין ולדעת עוד על איך המוח שלכם מפענח את הדיבור שלי? היכנסו לפרונטירס, מדע לצעירים, ובואו לקרוא את ההמשך. עד כאן המהדורה שלנו היום. נתראה בפעם הבאה עם עובדות חדשות, מחקרים מפתיעים ועוד. להתראות!